בוער הכובע, איך הוא יודע שאני מדבר עליו? אתה גנבת עכשיו רבע מהמדינה. אני מבין שאתם משתגעים, וטוב שכך. עדיף שתשתגעו. עדיף שהמדינה שלנו הולכת. עדיף שתשתגעו באופוזיציה מאשר תשתוללו בקואליציה. זאת הנוסחה הטובה ביותר. הזוג שגונב את המדינה. אבל חכה, אמסלם, אני אתן לך להגיד מה שאתה רוצה ואני אשתוק. אבל אני אגיד לך משהו. אתם, דוד אמסלם, מאוד עדיף למדינת ישראל כולה שאתם תשתוללו באופוזיציה ותשתגעו באופוזיציה מאשר תשתוללו מתוך ממשלה.